מה השטח? בנוגע לייעוץ לאנשים אחרים, לידע את דעתך לגבי זה שהאדם שלו נמצא במקום... אין, קשה לי איתך. אתה יודע את דעתי? עכשיו... לא, לא, זה יפה ההגדרות, אני יודע את דעתך. שמעתי אותה. יודע דעת עליון, אתה יודע מה זה, מי אני אומר, כן. אוקיי. בכל זאת, עכשיו שאני מתחיל לקבל בן אדם ואני רוצה להשתמש בחומרים האלה, אני עושה שימוש בחומר הלימודי פה, אני כבר לא יכול, אני חייב, זה אוטומטי כבר אני עושה שימוש בחומרים. כי זה מה שיש לך בראש שלך. כן. ברור, ככה זה אמור לעבוד אבל. ככה זה אומר בכל מקרה. עד כאן, רק מתאר. עד כאן אתה בסדר, אוקיי. כן, עכשיו, בינינו, אני לא יודע לאן אני מכוון אותו. מאוד פשוט. נכון, אתה לא יודע לאן אתה מכוון אותו, התשובה היא פשוטה, אתה מכוון אותו להבנה. האם אתה חושב שאתה עוזר לו? תראה, אם הבן אדם פועל בעניין של אינטרסים, הוא אומר, רגע, אבל איזה אינטרס אני נותן לו בסוף? מה נתתי לו בסוף? את הגיהנום או את הגן עדן? ואם את הגן עדן איזה מחלקה, ואם את הגיהנום איזה מחלקה? זה, אתה אומר, רגע, מה נתתי לו בסוף? לא, לא, זה לא השאלה. לא, זאת השאלה בעצם, זאת השאלה. אתה אומר, אני לא יודע איפה אני מוביל אותו. מה? זה מה שאמרת, אתה אומר. אני לא יודע איפה אני מוביל אותו. מה בסוף? כן. אין בסוף. כל הרעיון הוא שאתה מוביל אותו להבין את עצמו. זהו, כל מה שאנחנו עושים, זה בעצם עניין של הבנה. האם זה נקרא... האם כשהוא שואל אותך שאלה, ואתה נותן לו תשובה, האם אתה חושב שאתה עוזר לו להבין את עצמו יותר? כן. זה התכלית. אתה יודע מה התכלית? שהוא יבין את עצמו יותר. אמת למען אמת. למה אתה רוצה... מה המטרה שהוא ידע את האמת? כדי לדעת את האמת. זאת התכלית. עכשיו, זה רלוונטי לגבי כל אחד ואחד, כי בן אדם אומר, ואם אני לא אצליח להגיע לסוף, ואם לא תצליח להגיע לסוף, אז התשובה היא פשוטה, אז אל תגיע לסוף. זה בדיוק המבחן שלך. האם אתה יוצא לדרך רק כי אתה בטוח שתגיע לסוף? כי אם כן, אם אתה לא מוכן לצאת את הדרך בלי שתהיה מוכן להגיע, בלי שתהיה בטוח שתגיע לסוף, אז אני מוכן להתחייב לך שאם תרוץ תגיע לסוף. יאללה, אז גם אתה צריך לזה פתרנו. אבל אם אתה אומר, לא, אבל יש לי ספק, אני לא יודע אם אני אגיע לסוף או לא, נכון, אבל בוא נבדוק. האם אתה הולך בדרך למען הדרך? זאת אומרת, האם אתה מברר את האמת כדי לדעת את האמת, או רק בשביל האינטרס שלך בסוף? עכשיו מסוים, ששמתי לב, יש בהתחלה אינטרס, ואז אתה מתחיל לשאול, די, אתה על האינטרס, ואז מישהו שלך תמיין אותך ומתחיל לך האמת. כאילו, אולי נזכר בזה מילימטרים של אינטרס. לא משנה, אני רק אומר שבן אדם צריך לדעת, בן אדם שאומר, ואולי אני לא אגיע, אולי אני לא אצליח, טוב מאוד, אבל אתה תמיד מצליח להבין את עצמך יותר. כן, אני רק רוצה לחדד את השאלה בשביל להיות בטוח שהבנתי. פשוט שמעתי שאני אומר פעם איזה משהו, לכן אמרתי, זה מה שאני הבנתי. שהבן אדם, כל היועצים למיניהם, והמורים, והגורים, וכן זה הדרך, אז כאילו, הם בעצמם עוד לא נמצאים שם, והם כבר מייעצים לאלה ש... אבל יש הבדל בינם לבינך. זהו, אז... מה ההבדל בינם לבינך? אז קודם כל אין הבדל, סתם. אבל מצד שני יש הבדל. אני אסביר לך מה הצד שלה יש הבדל. הצד שלה יש הבדל, זה שהם פתוחים שהם מביאים את התכלית הסופית. אתה מבין שאתה מביא לו רק דרך למשהו שאתה לא יודע איפה הוא מוביל. כשאתה הולך לרבי, אז הוא אומר לך, זה, והנה, והוא כאילו בטוח שזה מה שצריך. אתה אומר, לא יודע, אני רק אומר לך, בוא תתבונן. אין לי מושג, רק תתבונן. נכון, נכון. תבין, זה הבדל גדול. ומהצד של אותו דבר? גם כשאתה חושב שמה שאתה נותן לו זה טוב, אתה חושב שזה יותר טוב. כאילו אם לא היית בטוח בשום דבר, אולי לא היית עושה שום פעולה. אבל אני רוצה לתת לך עוד נקודה, כי הרעיון הוא שאתה נותן ייעוץ בלה בלה בלה, אוקיי? בשביל עצמך בכלל אתה עושה את זה. מה זאת אומרת? כדי שאתה תתבונן. בעצם לוקחים מחשבות שנמצאות בתוכך, מלבישים אותם בתוך אנשים, אומרים לך תתבונן, תן להם פתרון. הבנת? כן. עוד שאלה? עכשיו, זה אתה תמיד צריך לזכור, כי אתה צריך לזכור שאתה בעצם, אם אתה אומר, לי אין את הבעיה הזאת, אני מייעץ רק לא, אז זה בעיה. אבל אם אתה אומר, לא, אני בכלל מייעץ לא שנמצא בתוכי. אם אתה מצליח לראות איפה הוא נמצא בתוכך, אז אתה בעצם מדבר עם עצמך בכלל, הוא סתם טריגר, הוא סתם, הוא בכלל אתה תזיז אותו, הוא לא משנה, אתה בכלל בעצם מדבר עם עצמך. עכשיו, אם לדוגמה, קח אותי לדוגמה. עכשיו, אני נגיד לדבר איתכם. עכשיו, אם אני הייתי בחוויה שאני מושלם, למרות שאני מושלם, גם אתם מושלמים, אבל אם הייתי בחוויה שאני רק מושלם, ואתם רק לא מושלמים, נניח שהייתי עושה את ההפרדה הזאת, אז אחד הדברים הכי משעממים שיכולו לקרות לי בחיים זה לדבר.
עם כל אחד ואחד, למה? כי זה לא רלוונטי אליי, מה אכפת לי מה שהוא לא מבין? מה זה ענייני? אני הבנתי למה זה מעניין. אבל מה שקורה אצלי עכשיו, למה זה מעניין אותי לדבר איתך? למה זה מעניין? כי מצד אחד הבנתי את הכל. אתה לא יכול לחדש לי שום דבר. כל מה שאני אומר, אני כבר יודע אותו. אין פה חדש. גם אי אפשר לחדש מעבר למה שאני יודע. אי אפשר לדעת מעבר למה שאני יודע. אתה יכול לדעת פחות או לדעת שווה. אי אפשר לדעת יותר. למה אי אפשר לדעת יותר ממה שאני יודע? כי אני בקצה של הידיעה שלי הגעתי ללא יודע. 100% לא יודע, ואתה לא יכול לדעת יותר ב-100% לא יודע. ב-100% לא יודע, אין מעבר ל-100% לא יודע, אין שום דבר. אי אפשר להתקדם מעבר ל-100% לא יודע. כי נגמר, התפרק השכל, איך תתקדם משם, אין. אבל אף על פי כן, בפרספקטיבה מסוימת אפשר להתקדם. תחליט הידיעה שלא נדע, אבל אפשר עוד פעם לא לדעת, עוד פעם לא לדעת, עוד פעם לא לדעת. עכשיו, מה שקורה שכשאני מדבר איתך נגיד, אני בעצם מוצא, זה בתוכי מתרחש, כאילו לא, לפעמים אני מתבונן ולפעמים זה, זה כאילו זה אינסטינקטיבית כזה. כשאני מדבר עם מישהו, אז השכל שלו, שמישהו מציג בעיה או התנגדות או משהו, השכל שלו משתקף אצלי, ואז בעצם אני מסביר טוב יותר לעצמי. מהצד שאני בנפרדות. מהצד שאני באחדות, זה לא משנה בכלל, הכל אחד, אבל מהצד של הצמצום, אז ברגע שאני בצמצום, אז יש בי את כל הכוחות. אז אם יש בי את כל הכוחות, יש בי גם את הכוח שלך. אז מה שאני עושה, אני מדבר עוד פעם עם עצמי. לכן זה מעניין אותי. אחרת זה לא מעניין אותי בכלל. הבנת? לכן אותו דבר לדבר לך. טוב. הבנו? לסכם את זה? כן. תשאל שאלה, מה לסכם? טוב, אני משאל. בפשיטות, כשאתה מדבר עם מישהו, תנסה לבדוק איפה מה שאני מדבר איתו רלוונטי לגביך. תגיע למצב שאתה 100% מהיום מדבר עם עצמך. זאת אומרת שכשאתה מדבר איתו, הוא שואל אותך איפה קונים לחם? אתה אומר, רגע, זה שיקוף של השאלה שלי בתוכי למשהו, בוא התשובה שאני נותן לו, שתהיה תשובה עבורי. אז כאילו אתה בן לעצמך תשובה? כן, שזה רלוונטי לגביך, שזה לא מת. זה לא שאתה סתם רואה קיר, אתה אומר, מה זה קשור אליי? הקיר לא קשור אליך, לא אכפת לי מה קיר. אבל כשמישהו שואל שאלה, אתה צריך לראות איך זה קשור אליך. ואז אתה חווה התחדשות. עכשיו, נכון שאתה מדבר איתו בשפה שלו, אבל ברגע שאתה מבין בראש שלך איך זה קשור אליך, אז אתה בכלל, אתה יודע מה אני מתכוון. כן, כן, כן. בסדר, אני... איך שאתה נכנס לך, אני בלקי. נניח, נו. נניח. אם אתה אומר ש... כן, כן, חכה לשנייה. אם אתה אומר שנהיה לך בלקים, זה אומר שמשהו אחר מתעורר בך, כי אין לך לאלפנוי. לא, סתם שתדע. סתם דימו.